מכין, אתה יודע שהוא התרתן, הוא בניה חצי עסקן. אתה יודע, לומדים, לומדים, לומדים. פתאום נהיה איזה בית יוסף קשה כזה, ארוך, הוא אומר לחבר שלו, תגיד לי, מה דעתך על גמח? תשמע, יש שם רכיב סובלים מחוסר חלות. כאילו, מה קרה? הבית יוסף נהיה קשה, אתה מבין? שהיה בית יוסף קליל, אתה יודע, שסיפר סיפורים יפים וכולי, על המארי הבועה וזה שהיה רבו, ואמר תירוץ יפה, שהיה קליל מובן. קצת נהיה קשה בית יוסף, תגיד לי, מה דעתך על גמח חלות? תשמע, זה קשה, בעיה קשה, תגיד לי, עכשיו, חלות זה הדבר הכי... כאילו, חלות, רוב האנשים מחלקים חלות היום, כן? אתה מגיע שעתיים לפני שבת, אתה מקבל חלות, יש אנשים שלהם 800 חלות בשבת, הוא ייקח, הוא לוקח, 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 שם במקביא, בא ידיים, טרח, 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 בא רגלה, הוא לא יודע, לא, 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 נושרים חלות בחיקו כמו אלישע בן אבויה, בגמרא שם את הדבר ומודבד. והוא עכשיו באברך באמצע בית יוסף, נזכר שצריכים גמח, חלות, וגם יין, ואז הוא עוזר לחלב, וגם לחם. לאט לאט הוא נעס כאן, ואז יורד את המקבט, יורד את החליפה על המקבט, ואז שרות החוצה בחוץ, יותר גרב אחת של פומה, אחת של דיאדורה, הוא נהיה חצי עס כאן, מכנסה עם טייץ, כאילו הוא עובר לשוט מערי טייץ, מערי טייץ, בן אדם, הגיצו רבותיי, ואתה בן אדם נעלם, זה בן אדם שישהו התחיל את הכולת כבר נעס כאן, עוד התחיל בין 23, כאילו יצא לפנסיה, אבל, אברכים הרציניים, אין מצב כזה חביבי, הוא יושב לומד, עכשיו נולד לא עוד בן, עוד בן, לא זוכר מי זה היה, אחד מהרבנים הליטאים, ו... הוא בא לפגישות, הגיע לפגישות, שאל אותו השוור שלו, תגיד לי, מה אתה עושה אחרי חתונה? אומר לו, תירה. אומר לו, ואם יהיה לך בן אחד, מה אתה עושה? אומר לו, תירה. אומר לו, ואם יהיה שני ילדים, מביא 14 ילדים, תירה. ואז מה? אומר לו, ואז אני אמות. אומר, אני בתירה, מתחיל בתירה. מרן הרב שך אמר, מה שאומר את המשתה באבות, מעולם לא חיבו הגשמים, גשמיות, אש של עצי המערכה. אם אדם הוא אש בתירה, בחיים הגשמיות לא תיקח אותו, חביבי. תראה, האברך שיש לו אש בחיים, לא משנה, צ'פלקות, דרבקות, אשתו בעצבים, החביב לא מרצה לעבוד, האמא שלו לוחצת. אם הוא אש בתורה, לא יעזור שום דבר, חביבי. זה כמו באומן, זה הברסלבים, שברסלב בא לרב שלו, הרב, אשתי לא רוצה שניסע לאומן ראש השנה. מה הרב אומר לו? אז אתה לא רוצה. כי רבנו כותב, תורת תדבב, כן, שאתה לא מחובר, אחי, אתה לא מחובר. אם היית מחובר לרבנו, יש את זה גם מניעות המוח, כן? אם היית יודע, אם אתה היית שלם עם הנסיעה לאומן, 100%, אשתך הייתה מתבטלת, ברצות השם דרכי איש, גם אויבי ויש לי ממו, הגמרא אומרת, זה שני דברים. יש אומרים שזה הזבובים שבביתו. ויש אומרים שזה אשתו. מה? מה, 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 משותף? לא בגלל שהיא מטרידה כאילו חסרה לגבור זבוב. אתה יודע, זבוב, מה ההבדל בין זבוב לבין יתוש? יתוש, אתה יודע, אין לו אפליות. אתה יודע, יתוש, נופל אשכנזי, לוקח לו דם. נופל הספרדי, לוקח דם, כן? אין לו אפליות. אין לו אפליות! אמרתי לכם, מוכשם אפליה עם הספרדים, אשכנזים, ספרדים לאחרונה, עם הצעירים, זה יסתדר. אמרתי לכם, מתחתנים גם עם מוכשם, בחינוך מיוחד. אבל קיצור, לא משנה, כן, מתחתנים גם, שידוך רביעי, שידוך חמישי. בקיצור, היתוש הוא לוקח מאשכנזי, ספרדי, גר צדק, סודני, אריתראי, לוקח. אבל זבוב, יש לו אפליות, הוא לוקח איפה שיש ג'יפה. אם אתה יש לך איזה ציפורן חודרנית ככה עם איזה מוגלש, איזה ג'לי, ואתה הולך לבריכה, איך שהורדת את הנעל, פתאום אתה רואה מכת הרבה על האצבע שלך, השתבח שמולד. זבובים, הם אוהבים ג'יפה. יצר הרע, הוא בא לבן אדם איפה שיש לו ג'יפה. יש בן אדם שיש לו בדת הכעס, יצר הרע איפה יבוא לו, הביאו לו את האנשים הכי מרגיזים, אלה שאתה לא קורא אותם, אתה מקבל עצבים. ובקטעים הכי מעצבנים, סיטואציות הכי מעצבנות, זה זבוב. לכן יצר הרע דומה לזבוב, כן? לא ליתוש, יצר הרע, הוא בא לך בדברים שהכי קשים לך, לכן דומה לזבוב, כן? ויש רואים שכאילו גם האישה, האישה כאילו כביכול, הניסיונות של עם האישה, אריזה כותב שהאישה זה המראה של הבעל. למה אדם צריך להתרתן? אמרת, יצור חשבון. כמה אדם שצריך להתרתן? שימו לב כמה, מה זה לוקח לנו? עזוב עכשיו את השידוכים, שהחתן, אתה יודע, בשידוכים, אתה יודע, חצי שנה לא בישיבה. יש חתנים, משתבח שמולד, גלגול של אסתר המלכה. 6 חודשים בשמן המור, 6 חודשים בבשמים, אתה מוגן אנשים, אתה רואה אותו הולך, שם לקג'ה, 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 הוא בא, חוזר, עושה גבות, קיצור, חבל על הזמן, רק חסר דרך החתן עם פליסי ובובו, זה מה שחסר, כן? זה מה שחסר, כאילו, זה השלעים, הוא בא לך לחתונה עם איזה תיק ורוד כזה, יפה כזה, כאילו, איפה החופה? משהו כזה, כן, חבל על הזמן, לא יודע איפה לגשת, חבל. זה מה שחסר לחתן הזה, כן? אתה לא, הוא התחתן, תגיד לי, מה קשור? חתן לא בא לך לישיבה, לא הצלחתי להבין את זה עד עכשיו. מה קשור, כן? כשאני פתחתי את הכולל, דיברתי עם איזה ראש כולל אחר, הוא אומר לי, תיזהר מהאברכים שנולד להם ילדים. הוא אומר, אתה לא לך כלל. אני בתור ראש כולל, הוא אומר לי, 20 שנה ראש כולל כבר, בן אדם.
אומר שהאברך אשתו צריכה ללדת, גם האברך כאילו צריך ללדת. הוא בא על הכל, תשמע, רב, אני בילד. יש לו צעירים, אתה יודע, הוא נכנס לאווירה של הקושי, וזה, ואחרי זה הוא לוקח חופשת לידה, אתה יודע, חבל הזמן. אתה יודע, שואלים איפה האברך, יש דתות, איפה האברך, הוא בן בילד, אתה יודע. בן בילד, אתה יודע, הוא והתינוק, אתה יודע, אשתו עובד בבית, הוא הולך בן בילד עם התינוק. בקיצור, חבל הזמן, בן אדם, לאט לאט. זה אנשים שרגילים, לנוחות, לאט לאט, שוב הדעת, בלי לחץ, הכל טוב, הכל רגוע. רבותיי היקרים, זו בעיה גדולה, זו בעיה, צריך שיהיה אש, אדם צריך להיות בוער לעבודת השם, אדם צריך שיהיה לו בעירה אש, טוב, אני אמשיך הלאה, ושימו לב טוב. ולכן, אם שימו לו, אם אישה, אם אדם לא צריך להתחתן, אתה יודע כמה נחסר ביטול תורה, חתונה וכו', ואחרי זה ילדים. כמה צריך להשקיע, וואה, כמה. אבל למה אדם מתחתן? אומר רבנו אריזל, שאדם לא יכול לגלות את כל המידות שיש לו בשביל לתקן אותם, רק שיש לו אישה. האישה היא המראה של הבעל. האישה זה הריב, ולכן ברגע שבן אדם רואה שאשתו כועסת, צריך להבין רגע, היא כועסת. אם היא כועסת, כנראה לי בתוך הלב יש כעס, ואני צריך לתקן אותו, לכן האישה זה המראה של הבעל. בקיצור, לכן, ברצות השם דרכי איש, גם אויבה ושתי בו, אז אומר, רבנו אומר, שהיצר הרע זה אתה, ואם אתה זה ישלם, זה ישלם. רבותי, אותו דבר זה בתירה. אברך עוזב כולל רק ברגע שהוא לא אש, ברגע שהוא אש הוא לא יכול לעזוב, מעולם אומר מרן הרב שך, מעולם לא חיבוע גשמים, אש, נעשה ברכה, אי אפשר, אי אפשר, זה פשט ראשון, פשט ראשון, זו תורת התורה, היה צריך לחוקת אברה, פשט ראשון